אמא, איזה מין כישוף עשית פה שיש פה עדים כל המטבח. הזה לא מבטרים, שום מצב, אין מצב. המשחת שיניים עושה בעיות? בוקר טוב, מה קורה? אני פה בבית. לא הלכת לכם לכושר כמובן? שיק מוכן, צריכים ללכת. וואו, גוד מורנינג, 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 מורנינג. אני מרגיש שאני נהיה מטורף, למה הלוח זמנים הזה הוא בין 23. איזה כיף, אמרתי לכם שאנחנו עושים תחרות, כמעט תמיד מנצח. אז היום לא היה חדר כושר, אז לא הספקתי לקום לחדר כושר, אני אלך בערב. אבל באמת, אז ברגע שהתחלתי את הוולוג, זה נהיה אפילו יותר מטורף כשאני מתעד הכל. טוב, בואו נעבור לעבודה, אז למה אתה מחכה? למה אתה מחכה? וואו! טוב, מגיעים לעבודה עכשיו. היינו אמורים ללכת היום לסרט. שר הוא היום. אבל לא נראה לי שאני רוצה ללכת, כי יש לי עוד דברים אחרים לעשות. נפגש עוד 9 שעות. הנה פוצקה. פוצקה, פוצקה. פוצקה. מה קורה יפה, אתה חזיק לי? אתה מביא את לי פה צריכה לקנות כמה דברים מהקניון, אני נראה לי ללך לשלם לשם שינוי את ה-85 שקל על החבילה. היום הולכים לגלות מה יש בחבילה, קיצור. כן, הנה לי חזרה להתמכרות. עושים טיפות באמצע הדואר. או מזומן או צ'ק. לי יש לך מזומן?